אוקיי, אני רוצה להגיד רגע תפילה קצרה מדהימה לכבוד חג השבועות בשבת הזאתי. יהי רצון מלפניך אבינו שבשמיים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, שתעזור לי ולכל בית ישראל להתכונן כראוי לקבלת התורה הקדושה בזכות שבת זו, שבת הקלה. זכנו להשרות שכינתך בתוך ביתנו. אנא אדוני הסר מעלינו כל מסך המבדיל בינינו לבינך. זכני וזכנו שיהיו דברי תורתך מתוקים בפינו ובפי תפינו ובפי כל עמך בית ישראל, ותן בנו דעת, בינה והשכל ללכת בדרכיך, לזכות לגדל את צאצאינו לתורה, לחופה ולמעשים טובים מתוך בריאות הגוף ונחת רוח. ריבונו של עולם, זכנו להיות מהמזכים, שכל פועל שנעשה שיהיה לשם שמיים ושלא תצא תקלה תחת ידינו. פתח לנו שערי אורה, שערי ברכה, שערי הבנה בתורתך. תחזינו עינינו בשובך לציון ברחמים. יהיו לרצון אמרי פי והיגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי, אמן כן יהי רצון. אמן.